עניין אחר. לפני 50 שנה פוטר רפי שפירא מעבודתו והיה על סף רעב. בעזרת כמה פרוטות ובן חרוץ אחד הוא הקים מפעלי זכוכית משגשגים שחלק מהם נמכרו השבוע בעשרות מיליוני שקלים לקונצרן גרמני. אבל שפירא, שכבר עבר את גיל 80, ממשיך לבוא בכל יום לעבודה. ליה ברמוביץ' פגשה אב ובן יוצאי דופן. החנות הזה מביא לי ברכה, החנות הזה. סיפור ההצלחה הזה מתחיל בחנות קטנטנה, במרכז חולון, לפני קרוב ל50 שנה. רפי שפירא, בן 80, עדיין זוכר היטב את הרגע שבו פוטר ממפעל הסלילים, שבו עבד שנים ארוכות. מה אני אעשה? אין לי מה לאכול. אז אמרתי, אני אלמד מקצוע. כשאבא פוטר ב-67, אז פשוט לא היה אפילו כיכר לחם לאכול. פשוט כך. עד שפעם אחד מהדודים היה מרחם או משהו כזה, מביא לנו משהו לאכול, תפוחי אדמה, דברים כאלה. מכספי הפיצויים קנה רפי חנות קטנה, כמה זכוכיות וזוג אופניים, שעליהם רכב ברחבי חולון. היה רק אופניים משני גלגלים, כתוב אקספרס, זגגות אקספרס. אז התקדמתי, אחר כך קנינו אופניים 3 גלגלים, עשיתי ככה בשביל לשים זכוכיות בתוך האופניים. איציק, הבן של רפי, נאלץ כבר בגיל 10 לעזור בפרנסת הבית. הוא היה עם רמקול, היה אומר זגגות רפי שפירא, והיה מביא לעבודות. ואבא שלי הגיע הביתה. פשוט בכה. הוא יהיה אפילו בהתאבדות, כי הוא לא מצליח להביא לנו לאכול, ילדים יושבים. ואז היה לי מאוד קשה, הייתי במיטה, אני זוכר, וצרחתי. ופה נדרתי נדר, שאני אשמור עליו, ושאני אדאג שהשם שלו, ואני אשמור עליו ואני אדחוף אותו קדימה, שהשם הזה יהיה מחוזק, ועד היום. מה שלומך? הכל טוב? מרגיש טוב? מרגיש, רק אני רוצה בכוסה. הכנת לי את השעון שרציתי, השעון שלנו של פעם שעשיתי פרסומת ראשונה, החום הזה? איציק החליט שהוא יפרוץ את תקרת הזכוכית ויהפוך את אביו רפי למותג מצליח. קניתי שעוני קיר ומאפרה, נכנסתי לכל משרד, בלי לשאול אותם, שלום, הבאתי לכם שי לחג, מסתכל איפה המקום הכי טוב שרואים את השעון, שם את השעון, שבוע אחרי זה באה לי הצלחה. אחרי שבנה תדמית יוקרתית, הוא הרחיב את העסק לעוד חנות ועוד אחת. היום הוא כבר חולש על אימפריית זכוכית. 2 מפעלי ייצור גדולים בישראל שמעסיקים 170 עובדים. הלו, אלכסה. Hi. How are you? I'm pretty fine. Hi, Zik. There was just a request coming in from a new project, and I would like to talk about the possibilities. מה שהתחיל בחנות הקטנה של רפי נרכש השבוע על ידי דורמה, קונצרן גרמני שמגלגל מיליארד אירו בשנה ופועל ב50 מדינות. 30% ממניות החברה נרכשו בעשרות מיליוני שקלים, אקזיט ראשון כנראה, בענף הזכוכית הישראלי. We are so happy that it finally worked out with our mergers and acquisitions investment. I'm so happy. Whole Dorma Germany gives a splendid feedback. אבל לפני שנחתמה העסקה, התעקש איציק על תנאי אחד, לקיים את הנדר שנדר בגיל 10 ולשמור על שם האב. החברה נשארת רפי שפירא ובנו בע"מ, והם יכנסו רק 30% כרגע בחברה. אבל דורמה זה מותג בינלאומי, לא? כן, זו העסקה. למה אתה לא מוותר על השם? קשה לי לוותר עליו. ורפי שפירא, מי שכבר הפך למותג, עדיין לא מבזבז אף פיסת זכוכית בחנותו הצנועה. זה נשאר מהזכוכיות שזה נשאר חתיכות. אז מהחתיכות האלה אני עושה עוד כסף. גם היום שיש לכם מפעל כל כך גדול, שומרים על כל זכוכית? כן, בטח. לא זורקים סתם. השם נשאר.